בוא נבין שיש לך עסק, וכל חודש רושמים לך בסביבות 50 אנשים עם שאלות, אנשים שרוצים שתענה להם, פרטים, משלוח וכל זה. ואם נדמיין ש50% מהאנשים האלה יפסיקו לרשום לך, בגלל שהם כבר יש להם את המענה על השאלות. כלומר, במקום 50 אנשים ירשמו לך 25. מעניין, נכון? אתה עושה 50% פחות עבודה. אתם תשאלו אותי איך עושים את זה, אני אענה לכם, זה פשוט צריך דף נחיתה או אתר שיהיה בו מכוניות, שיהיה בו פשוט אינפורמציה, מידע, מענה על השאלות, ופשוט הבן אדם ייכנס ויענה על השאלות שלו בעצמו, הוא פשוט יקרא, הוא לא יצטרך לרשום לך, וגם פלוס לזה האמון שלך יגדל, כי יש לך אתר, ואם המבנה שלו נכון, זה יכול לגרום לבן אדם אפילו להשאיר פנייה, אז זה משהו שיכול לעבוד לעסק שלך בצורה טובה, ולתת לך freedom, חופשיות. אז אם אתה רוצה מקור פניות ומקום שבו תהיה כל האינפורמציה על העסק שלך, ובשביל שלא תעשה עבודה שסתם אתה עושה, תרשום לנו בנים, אנחנו בונים דפי נחיתה עם מבנה נכון, וגם פלוס לזה נעשה בחינם הגדרת פרסומת באינסטגרם בחינם, שתוכלו לפרסם את האתר בשביל שהוא באמת יביא לכם פניות, כי בלי פרסום אתר זה סתם ספר. ביי ביי.